כך נלמד מחבלים שעלינו לא מאיימים חמאס אתם מעוררי רחמים עם ישראל לא מתעסקים אלינו שולחים אבל מסתתרים מאחורי אזרחים מראים לעולם תמונות הרוגים רק שמסוריה אותם גונבים מתחמים במחילות תת-קרקעיות שולחים אלינו מטענים על חיות שלום והפסקת אש הם לא רוצים למות בשם האל הם חפצים יש רצים כך נלמד מחבלים שעלינו לא מאיימים חמאס אתם מעוררי רחמים תסכים כך נלמד מחבלים שעלינו לא מאיימים חמאס אתם מעוררי רחמים עם ישראל לא מתעסקים כל ניסיון פיגוע צהל מסכל